מה יגידו כולם? נספר את סיפורה של נישה, נערה פקיסטנית שמתגוררת בנורווגיה יחד עם בני משפחתה. ערב אחד אביה תופס אותה על חם עם בן הזוג הנורווגי שלה, ומחליט לעשות מעשה חזק מאוד ולקחת את נישה ולהעביר אותה בניגוד לרצונה להתגורר עם בני משפחתו שעדיין מתגוררים בפקיסטן. היא בעצם נפרדת מהחיים המערביים והמאוד מאוד נוחים שלה, שהיא יכולה להתלבש איך שבא לה, לשמוע איזו מוזיקה שבא לה, לעשות מה שבא לה, ולהתגורר במדינה שההתנהגות שלה, התרבות שלה היא מאוד ישנה, מעמד האישה שם מאוד מאוד נמוך, והכל בעצם בגלל כבוד המשפחה, מה יגידו כולם, מה אנשים יגידו. היא נאלצת להתמודד עם השוני הגדול הזה ולהתלבט בעצם האם היא יכולה או צריכה לנסות לחזור להתגורר עם בני משפחתה, לבקש סליחה, או לנסות לחלץ את עצמה איכשהו. והסרט מותיר אחריו מועקה מאוד מאוד גדולה, אבל בקטע חיובי של לעורר מחשבה, הוא סרט מצוין, והשחקנית הראשית היא באמת עושה עבודה נפלאה, וזה סרט שקשה לצפייה, הוא לא קל, הוא לא פשוט, אבל הוא מעורר מחשבה, וזה מאוד מאוד חשוב בסרטים של היום, והוא בסופו של דבר, בשורה התחתונה, סרט מוצלח מאוד.